להגיד שהדבר המרכזי במדינת ישראל, אתה מדבר על שנאה לחרדים. איש אינו שונא אתכם. איש אינו שונא אתכם. רק על שתי מדינות לשני עמים. אנחנו עיר למדינת ישראל בחרדים. עכשיו על המאדים. חברי הכנסת, חבר הכנסת איציק כהן. איך אתה אחרי חודש לא יודע הכל? שאני יודע הכל? שאני יודע הכל? אני חדש בכנסת, אני שר אוצר חודש, שתדע את העובדות, שתי מדינות לשני עמים. אנחנו עיר למדינת ישראל בחרדים. עכשיו על המאדים, שאני יודע הכל, שתדע את העובדות, שאני יודע הכל. איך אתה אחרי חודש לא יודע הכל? תוציא הודעות בפייס,